הבובונים האלה. אבל הבנים לא בזה רחוק. עוד מעט הם מתקרבים. בזה רחוק שלהם. היו בא אלינו עוד אחד. הרבה חמוד שלי, הרבה באים אלינו. כן. תראי, זה יש לו תינוק. יש לה תינוק בבטן. איפה? מתחת לבטן, אתה רואה? תסתכל. יש לה תינוק. כן. בציצי שלה. אוי אוי. אוי אוי. אוי אוי, היה לי. מה זה? בבון שמח. נתן עבודה. 2 דקות. אני יכולה גם לצלם לך שבגלל שאני עם הילדים אין לי זכויות. שאת רוצה. תעשי מה שאת רוצה. שאני יודעים טוב מאוד שאתה זה שנהנה ואני פה עובדת קשה. אני הייתי במצב הזה קודם, אני יודעת שזה הרבה יותר כיף להיות הנהג. הבונים! זה תינוק, בבון תינוק. איפה? הנה, תראה. אבל איפה הבנות? הנה, פה. איפה? ואת הקטנים. וזה הבוס הגדול, דן, השומר על כולם מאחורה. צריך לפתוח. אני לפתוח. אתה רואה תינוק? איפה? קטן יותר. אתה רואה שהוא קטן יותר שם? איפה כאן? כן. הנה, אתה רואה לך קטן. שניהם קטנים. תראי זה איפה בבון הגדול. הגדול עבר. לא, כן. הנה, זה הולך קטן. אתה רואה תינוק? כי למה... הנה, הנה.